קנאתי בתוכם ולא כליתי את בני ישראל בקנאתי. לכן אמור הנני נותן לו את בריתי שלום. אמר רבי אלעזר, אמר רבי חנינה, לא נתכהן פינחס עד שהרגו לזמרי. ולמדנו אתמול שלמרות שכהן אסור בהריגה והוא נפסל מכהונתו, פה היה מקרה שדווקא זה גרם שהוא נתכהן. משום שאם עושים את זה על פי מצווה, אז אין בזה שום בעיה. דכתיב, הייתה לו לזרוע אחרי ברית כהונת עולם תחת אשר קינא לאלוהם. הרב אשי אמר, עד ששם שלום בין השבטים, אז הוא נתכהן. שנאמר, וישמע פינחס הכהן. וישמע פינחס הכהן, זה פעם ראשונה שנכתב פינחס הכהן. תמיד כתוב בן אלעזר הכהן. פינחס בן אלעזר הכהן. שם כתוב וישמע פינחס הכהן, שנתכהן אז. מתי? שהוא עשה שלום בין השבטים. מתי זה היה? בימי יהושע. בימי יהושע, שבטי בני גד ובני ראובן היו מעבר לירדן, והם בנו שם מזבח. ביקשו שאר השבטים לעלות עליהם לצבא, ללחם איתם. ושלחו את פנחס לדבר עמהם. וישמע פנחס הכהן, בכל מקום אתה מוצא פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן, אין כהונה כתובה אלא בלעזר, וכאן כתובה בפנחס, מכאן שנתכהן שם. ומקשה הגמרא, וידך למי והקתי והייתה לו לזרוע אחריו, אז אנחנו רואים שהוא קיבל את הכהונה כבר בזמן זמרי, ההוא בברכה הוא דכתיב, מתרץ את הגמרא שזה מדובר שם בשעת הברכה. אז פרשו בתוספות שם, שברכו הקדוש ברוך הוא שיהיה כהן, והיה יכול להיות מיד כהן, כבר בזמן זמרי לאחר המעשה. אלא שתחילה צריך להלבישו ולמושחו ולחונכו בחביתין. בשמה לא נתרצו לו כל ישראל באותה שעה, מפני שהרג נשיא שבט. אז לכן זה נדחה, עד ששם שלום בין השבטים בימי יהושע. ואז נתרצו לו ולבישו ומשחו וחנכו בחביתין. עד כאן לשון התוספות. מידת הקנאות והמעשים הנובעים ממנה זקוקים לבירור וזיכוך רב. כדי להיות קנאי צריך להיות מזוקק. ולברר את המידות אצל האדם ולזכך אותם מאוד. ולבדוק אם הם בתכלית השלמות וטהרת הלב. ראינו שיהו לא היה 100% והוא נענש. וצריך לבדוק שלא נתערב בהם חס ושלום איזה שמץ פסול ופגם אנוכי. חכמים זכרונם לברכה אמרו, הבועל ארמית קנאין פוגעין בו. כמו שמופיע בסנהדרין פ"א. ופרש רש"י, בני אדם כשרים המתקנאים קנאתו של מקום. זאת אומרת, מי זה קנאים? קנאים זה בני אדם כשרים המתקנאים קנאתו של מקום. ועל מעשה פנחס אמרו בגמרא, בא בחבטן לפני המקום. אמר לפניו ריבונו של עולם, על אלה יפלו 24,000 מישראל. והיינו שכתוב ויעמוד פינחס ויפלל, מלמד כביכול שעשה פלילות עם קונו. ביקשו מלאכי השרת לדוחפו, אמר להם הקדוש ברוך הוא, הניחו קנאי בן קנאי הוא, משיב חמה בן משיב חמה. הקדוש ברוך הוא עיד על טהרת פנימיות ליבו. התחילו שבטים מבזים אותו. בריתם בן פוטי זה שפיתם אבי אמו עגלים לעבוד את כוכבים והרג נשיא שבט מישראל. אם השם מעיד עלה, מה אומרים השבטים?
אלא שמעתי ממורנו ורבנו הגאון הקדוש רבי ישראל יעקב זכר צדיק לברכה באור, שטענה זו של השבטים גם היא הייתה מעין ברור מידות, משום שאם אבי אמו פיתם עגלים לעבודת כוחם ומזלות, מי יודע אם אין בפעולתו זו מן התערובת של שורש זר. אז זה היה החשש שלהם, של השבטים שביזו אותו. משום כך בא כתוב, ייחס אותו פנחס בן עזר בן אהרון הכהן, ששורשו הוא של אהרון קדוש השם. ולפי מה שבהרנו בתוספות, בזבחים קופה א', עוד לא נתרצו לו כל ישראל על בישו ולחונכו בחביתין, עד ששם שלום בין השבטים. ייתכן כי אחר כך כולם כבר הכירו בתארת נפשו של פנחס. ובעזרת החונן דעת למדתי בכאן דבר נפלא ומועיל מאוד תיקון הנפש. איתה בחכמים זכרונם לך. דרכן של תלמידי חכמים. ענב ושפל רוח. ענב ממי לומדים? ממשה רבנו. שנאמר והאיש משה ענב מאוד. בשביל זה נשתבח משה שנאמר לו כן עבדי משה. בגלל שהיה ענב. ושפל רוח ממי לומדים? מאהרון. דכתיב כי שפתי כהן נשמעו דעת. תורת אמת הייתה בפיהו. בשלום ובמישור הלך איתי. ברבים משיב מעוון. רואים מפה תנאים בשביל להשיב רבים מעוון. במאמר מוסגר. צריך שתורת אמת תהיה בפיו. ובשלום מישור הלך איתי. אם האדם לא הולך בשלום מישור עם הקדוש ברוך הוא, איך הוא ישיב רבי מעוון? נו, ואין לך שפל רוח יותר מרודף שלום. אין לך שפל רוח יותר מרודף שלום. ככה קובעים חכמים. אין לך שפל רוח יותר מרודף שלום. מחשוב בדעתך איך הוא רודף שלום אם אינו שפל רוח. הכיצד? אם אדם מקללהו, אומר לו שלום עליך. אדם מרים עמו ושותק. זה רודף שלום. הוא צריך להיות שפל רוח. אחר כך אחרת הוא ייכנס לקטטה ונעצה עם כל אחד ואחד. ועוד אם רב הוא שניים, הוא משפיל רוחו והולך אצלם, הוא מרצהו על זה, וכן לזה, מה לא להתערב? אהרון הכהן הלכת מזה אצל זה. אז אם רבים שניים, הוא משפיל את רוחו, הוא הולך אצלם, הוא מרצהו על זה וכן לזה. ככה הייתה אומנותו של אהרון הצדיק. כמו שכתוב בקלה רבתי פרק ג' ולכאורה דברים מתמיהים. אם אנו לומדים ענבה ממשה רבנו נייחה, כי כך נאמר עליו בפירוש, באיש משה ענב מאוד. אבל מה שאנחנו למדים מדת שפל רוח מאהרון הכהן, מניין לנו זה? הרי בכל הפסוקים שמזכירים חכמים זכרונם ברכה לא מוזכרת מילה אחת על מידת שפל רוח שבו. ומה זה שאמרו ואין לך שפל רוח יותר מרודף שלום? חשוב דעתך, איך הוא רודף שלום אם אינו שפל רוח? איזה קשר יש בין זה לזה? ולעניות דעת המחבר, חידוש גדול הודיעונו בזה חכמים זכרונם ברכה. מצינו שאמר בי טרפון, תמיה אני, אם יש בדור הזה שמקבל תוכחה. מה טעם? אם אמר לו טול כסם מבין שיניך, כסם זה חתיכת עץ דקה וקטנה. אם אמר לו טול כסם מבין שיניך, אומר לו טול קורה מבין עיניך. אתה מחפש בי מומים של כסם? אתה יש לך עוונות של קורה. אתה מוכיח אותי? תתבייש לך.
אז זאת אומרת, הוא אומר, תמי אני אם יש בדור הזה שמקבל תוכחה, כי אם יאמר לו, טול קסם בן שיניך, הוא אומר לו, טול קורם בן עיניך, מחפש מומים בהו יותר גדולים. אמר רבי אלעזר בן עזריה, תמהן אם יש בדור הזה שיודע להוכיח. כל זה מובא בערכין תזן. ולולא פרש רש"י, יודע להוכיח דרך כבוד, שלא יהיו פניו משתנים. זה נקרא יודע להוכיח. ואפשר עוד לפרש, בכוונת רבי אלעזר בן עזריה, שמאחר שמי שמוכיחין אותו, יכול למצוא פגם במוכיח ולהגיד לו, טול קורה מבין עיניך, אם כן אין להאשים את מי שמוכיחים אותו. למה הוא לא מקבל דברי תוכחה? השם המוכיח. לפני שהוא מקשט אחרים, מקשט עצמו, ואז לא יכלו להגיד לו, טול קורה מבין עיניך, ואז יוכלו לשמוע על מה שהוא אומר. ומכאן שאין בכוח איש לתקן חסרון של אחרים, ומשהו בעצמו לקוי. קשוט עצמך ואחר כך קשוט אחרים. אבל לפי דברי רבי טרפון יש לנו לימוד גדול. שאדם צריך לאהוב את התוכחות ולקבל דברי ביקורת, אפילו במקום שיכול לומר למוכיח, טול קורה. מה אכפת לך הפגם של הזולת? מה אכפת לך שיש לו קורה בעיניים? מה אכפת לך? אם אחד אומר לך, יש לך קטן פה, אתה אומר לו, אתה בכלל עם גריז. מה אכפת לך? הוא העיר לך שיש לך קטן. אתה רוצה לנקות, נקה. אתה רוצה לנקה. מה אתה אומר, יש לך גריז? הרי אומרים לו את הדבר לתועלת. ולתקוותו. והרי אמרו, חכמים, קבל את האמת ממי שאמרה. ואפילו מגוי, ואפילו מילד קטן. אבל טבע אדם לא כך הוא. בכל נגעים אדם רואה. חוץ מנגע עצמו. והוא שונא לשמוע דברי תוכחה, ביקורת. ואפילו אם מוכיחים אותו רק על מגרעת דקה וסמויה מן העין, כמו קסם בין השיניים, יכעס ויאמר, יחי יש חסרון גדול וגלוי כמו קורה בין העיניים. שאת המציאות של עצמו אין אדם רואה. מאף שהמציאות הזאת מוכיחה על פגם גלוי וגדול כמו קורה בין העיניים. אבל בנוגע לזולתו הוא כל כך חורף, ויודע להכיר גם חסרון סמוי ונעלם וקטן, כמו קסם בין השיניים. והנה רואה שני בני אדם מריבים זה עם זה. יש להם תרעומות ושנאה זה על זה. יש להניח שהגורם למריבה זה שאחד פגע בכבודו של חברו, או עניינים של ממון. אז זה שהוא נקרא רודף שלום, כמו אהרון, צריך להסביר לשני הצדדים, כי לא כדאי להרים על דברים כאלה, ולהסיר מהם את התרעומות. אבל אם הוא בעצמו אינו מנוקה מהקפדה על כבודו ועל ממונו, והוא מקפיד כל הזמן על הכבוד שלו ועל ממונו, ואם יערה לו ניסיון כזה, לא יוכל לעמוד בו ולהיות מעביר על המידות. ואם יערה לו ניסיון כזה, לא יוכל לעמוד בו ולהיות מעביר על המידות. הרי יחסרו לאותו רודף שלום ההסברים לבטל את מידת הכבוד המדומה. איך אתה תוריד לו את כל ההקפדה שלו? אם אתה בעצמך לא יודע לתרץ לעצמך על המעשים שקורים בינך לבין חברך. והוא לא יוכל להסביר לו, תשמע, אין אדם נוגע במה שמוכן לחברו, בשביל מה לך להצטער וכו' וכו'. ושאין תועלת והנזק ביד הנברא בכלל, מה אתה בכלל חושש? הרי הוא לא יכול להזיק בלי רשות הבורא, ואם זה הבורא מסכים, אז גם אתה לא תוכל למנוע את זה, אז מה? פשוט יעוררו אותך מן השמיים, שתמחן את עצמך ומעשיך. ולא יוכל להגיד לו שער הביטחון. לא יוכל להגיד לו, כי הוא לא מקיים בעצמו. לא יוכל להגיד לו שהכל בידי שמיים, וכל מיני רעיונות מוסריים להקטין את הניסיון להגביר יראת שמיים. אין ספק שאלו שמדבר עליהם ימצאו פגם בדבריו. יאמרו לו עד שאתה מקשט אחרים, קשוט את עצמך. ודבריו לא יתקבלו כלל.
זה עומק הכוונה שאמרו זכרם לך. ואין לך שפל רוח יותר מרודף שלום. כי לא זו בלבד שלפעמים אין זה לפני הכבוד להתעסק במריבות שבין אחרים. גם אתה יכול לצאת לא נקי מזה. כי צד אחד יגיד, אתה מצדיק אותו, ויהיה לך אויב. איך אומרים? למה אתה מכניס את הראש שלך למיטה חולה? אבל רודף שלום, הוא לא עושה חשבונות כאלה. הוא רוצה להשכין שלום. אז לא זו בלבד שלפעמים אין זה לפי הכבוד להתעסק במרות שבין אחרים, אלא חשוב בדעתך, איך הוא רודף שלום אם אינו שפל רוח? והכיצד? אם אדם מקללהו, אומר לו שלום עליך, אדם מרים עמו ושותק, נעלם ואינו עולב. רק איש כזה אם רואה שניים רבים ביניהם, יש בו תכונות לרצות את הניצים. אבל אם הוא עצמו נמנע מלהקדים שלום למי שמקללו, ולא ישתוק למי שבא אליו בריב, אלא יתווכח עמו ויענהו כמידתו, אין הוא ראוי כלל להצטלה שרודף שלום. וכיוון שאהרון הכהן, קדוש השם, הגיע על דרגה של תיקון הנפש בשלמות, ושמח בגדולת אחיו משה, ולא עלה על דעתו שיש כאן מקום הקפדה בכלל, אני אח גדול, נו אז מה? הוא אח קטן, אז מה יש? נו והוא לוקח לי את התפקיד והוא יהיה מנהיג העם? נו אז מה קרה? אז הוא ודאי יותר ראוי ממני. רגע, ומה עם ה-40 שנה שאני נהגתי אותם במצרים, והוא בא פתאום עכשיו ככה וככה? אדרבה. נעבוד בשיתוף פעולה. מה שאני אוכל לעזור, אני אעזור. כמו שסיפרנו באחד ההרצאות, שהיה אחד ביישוב חדש שנפתח, שהיה לו צרכניה. אחרי תקופה שתכלס המקום, הוא הגיע אדם חדש, וגם הוא פתח צרכניה. עכשיו, כל הרווחים כביכול התחלקו ביניהם. אז מה יהיה? מה יהיה? נו, זה כמו שאומרים, העסק הלך, כאילו, עכשיו היית מרוויח, כולם חייבים לקנות אצלך, ועכשיו בא עוד אחד. ביום שהגיע החדש, והתחיל לפרוק סחורות לחנות החדשה, בהפסקה של השני, שהיה לו הפסקת צהריים, הוא הלך לעזור לו להוריד. אז שם לחשו לו, אתה יודע, זה בעל הצרכניה הוותיק. אז הוא ניגש אליו והתפלא, אמר לו, תגיד לי, איך זה? אתה במקום שתבוא, תריב, תתקוטט איתי, ותגיד לי, תתבייש לך, וזה, ופה ושם, אתה עוד עוזר לי? אמר לו, למה לא? עד עכשיו לא יכולתי לצאת לחופש, אף פעם. כי כולם עליי. מה, אני אשאיר אותם בלי חלב? לא יהיה לילדים, לא יהיה זה. אז אני חייב להישאר כל הזמן, אבל אתה באת עכשיו, סוף סוף אני אוכל לצאת לחופש. ולעניין הפרנסה, המזונות קצובים, אתה לא יכול לגעת, כי הם לא נימה, מה שמגיע לי. שם בורי בורד. ככה ההסתכלות האמיתית של אנשים. אז אהרון הכהן היה קדוש השם, הוא הגיע על דרגה של תיקון הנפש בשלמות, ושמח בגדולת אחיו, ולא עלה על דעתו שיש כאן מקום הקפדה. הוא ראוי להיקרא בשם שפל רוח. ועליו נאמר, בשלום ובמישור הלך איתי, ורבים משיב מעוון. וממנו לומדים תלמידי חכמים את הדרך שילכו בה. ושפל רוח מאהרון. הלקח הגדול היוצא כלפי דידן, זאת אומרת, קודם כל למדנו שלא צריך אפילו פסוק. זה פשיטה שאהרון היה שפל רוח. לא צריך פסוק. פסוק צריך להעיד על זה. לא צריך להעיד על זה. אי אפשר להיות אוהב שלום בלי להיות שפל רוח. הלקח הגדול היוצא כלפי דידן, שצריך האדם לעמול על תיקון נפשו ומידותיו, בלהיות מן הנעלבים ואינם עולבים, שומעים חרפתם ואינם משיבים, ואז הוא יזכה להיות מתלמידיו של אהרון, אוהב שלום ורודף שלום, אוהב את הבריות ומקרבן לתורה. אז מה ההבדל בין ענב ושפל רוח? מה? אז מה ההבדל בין ענב ושפל רוח? ענב זו מידה שאדם לא מחזיק מעצמו שום דבר. וכולם טובים ממנו, וכולם על הכיפק, וכולם בסדר, וכולם הכל. זה ענב. בקצרה.
שפל רוח זה אדם שצריך לעבוד על המידות שלו באופן כזה שאף פעם לא יהיה בשבילו הנמחת עצמו לטפל בבעיות של אחרים וכו' וכו' וכו'. מוכן להיכנס גם בדברים שלכאורה זה יהיה פחיתות כבוד בשבילו וכו' וכו'. זאת אומרת, הוא משפיל את רוחו, אפילו במקום שהוא לא מתאים, לא מתאים שיעשה. כמו שאומרים, תלמיד חכם ולא לפי כבודו. אז יש מצבים שזה לא לפי כבודו. אבל אדם מוכן להיות שפל רוח ולהתעסק גם במה שלא ראוי לפי כבודו. ענווה זו מידה שאין בו גאווה. האדם לא רואה בעצמו שום מעלה, שום דבר יותר מאחרים, כלום. לא שאין לו ערך עצמי. יש לו ערך עצמי, אבל כמו שאומר הרמב"ן, תסתכל, אם בן אדם פחות ממך או יותר ממך, בכל אחד אתה יכול למצוא, אז ודאי הוא יודע יותר ממך, והוא יודע פחות ממך, וכן. מה? חכמים אמרו שצריך תלמיד חכם להיות גם ענב וגם שפל רוח. תלמידי חכמים צריכים להיות ענב ושפל רוח. לא מחייב. אדם יכול לעבוד על המידות שלו ולהתעסק בדברים כאלה ואחרים, אבל במקומות מסוימים יהיה לו ערכה עצמית כזאת ואחרת, ויכול להיות שבגלל שהוא שפל רוח עוד הוא יכול להגיד, אתה יודע מי אני, אתה יודע מה אני עושה, איזה דברים אני עושה. והנה לעשות שלום בין השבטים, בזמן שחשדו ישראל את שבט ראובן וגד על עשותם את המזבח כמפורש ביהושע כ"ב, זה לאו מילתא זוטרתא להשכין שלום בין שבטים? יא בביי. הרי בכל שבט יש עשרות אלפי אנשים עם דעות כאלה ואחרות, יש קואליציה ויש אופוזיציה, ואלה יגידו ככה ואלה יגידו ככה. לך אתה תשכין שלום עכשיו בין שני שבטים לעשרה שבטים? זה לא פשוט, ולא כל אחד ראוי ומסוגל לדבר גדול כזה. וזכה פינחס שבדבריו ובהשפעתו נתברר הכל, והוא שם השלום ונתרצו לו אז כל ישראל. והנה זכה פינחס לשכר גדול, והאריך ימים הרבה מאוד עד שהיה משמש מפינחס שהיה במדבר, עד שהיה משמש במשכן שילו בזמן פילגש בגבעה, סוף ספר שופטים, שהיה בלי ספק אחרי מות יהושע משאר הזקנים, והיה בזמן שכתב יפתח מל למלך בני עמון בחשבון ובנותיה 300 שנה. בכל שכן דברי האומר שאליהו זה פנחס, והוא עדיין חי וקיים. וכל הכהנים הגדולים עמדו מפנחס, 80 כהנים בבית ראשון ו300 בבית שני, כולם מזרעו של פנחס. זכה לשכר גדול מאוד. אבל התורה גם אומרת שהוא נענש על פילגש בגבעה, שמתו 72,000 מישראל, והוא לא הסתובב בשביל להוכיח אותם את ישראל. בקיצור, התורה אומרת, אתה יכול להיות צדיק הכל, אבל מי יש לך איזה, מה זה? צבאי דינים. זה אתה בסדר, אבל זה אתה לא בסדר. אין כאילו אומרים, אתה כללית, אתה בסדר. ואמרה התורה, ושם איש ישראל המוכה, למה אמרה ככה התורה, ושם איש ישראל המוכה ופרסמה את שמו, למה? להגיד שבחו של פנחס, מה השבח? שאף על פי שזה היה נשיא, לא מנע את עצמו מלקנא לחילול השם. לכך הודיע כתוב, מי הוא המוכה? לכך הודיע כתוב, מי הוא המוכה? להגיד שבחו של מי? של פנחס, שלא מנע עצמו לקנא על חילול השם. הרי פסוק זה לשבחו של פנחס נאמר. והנה מצאנו בעניין זה דברים מפליאים בזוהר הקדוש. וזה לשונו. בשם איש ישראל המוכה. אמר רבי יצחק, היקרא
הכהווה לה למכתב. בשם איש ישראל אשר היכה פנחס. לא המוכה אשר הוכה. ולא נאמר אלא בורח סתום. למה נאמר בורח סתום? אלא כיוון דסלקה קודשא בריך הוא לפנחס לכהנה רבה. כיוון שעלה אותו הקדוש ברוך הוא את פנחס למדרגה של כהן גדול. לא בעל הדקור אלה לפנחס בקטלנותא דברנש. אז זה לא ראוי ולא רצה להזכיר את השם של פנחס שהוא כבר כהן גדול בהריגה של אדם. דהה לא התחזי לכהנה רבה. זה לא ראוי לכהן גדול שיזכירו אותו במקום שיש הריגה. עד לא סלוק לכהנה רבה, התקרלה. כל זמן שהוא עדיין לא נתכהן, אז הזכיר לו. שנאמר ויער פנחס ויקח רומח ויתקור את שניהם. אז שם אפשר עדיין להזכיר שהוא דקר אותם. הוא עדיין לא היה כהן. כיוון דסלקה לכהנה רבה, לא התקר שמם בקטלנותה. לא רצה כתוב יותר להזכיר אותו אצל זה, לכן העלים ואמר בשם איש ישראל המוכה. לא בשם איש ישראל אשר היכה פנחס. בחס עלי קרא דקודש בריך הוא, הקדוש ברוך הוא חס על כבודו. דכהנה רבה לא התחזי להתקרה בקטלנותה. לא ראוי להזכירו איפה שיש הריגה והדברים מפליאים ומעוררים להתבוננות מעמיקה. אם כן, ראינו שפנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן היה קנאי בן קנאי משיב חמה בן משיב חמה, היה שפר רוח מזרעו של אהרון ועשה את העבודה שלו בצורה הכי נקייה עם מידות שלמות והקדוש ברוך הוא יעיד עליו. ישראל זלזלו בו כיוון שחששו שיש בו משהו שמץ מיתרו, אז השם הודיע מאהרון, למרות שיתרו היה צדיק גדול ויתרו היה איש אמת שביסר בכל עבודה זרה וכולי ועזב את כל הכבוד והכל ובא למדבר לקבל את התורה. מכל מקום למדנו מה התורה מצפה מתלמידי חכמים, מכל אדם, אבל תלמיד חכם לא יכול להיות שיהיה לא ענב ושפל רוח אלא כמו משה ואהרון. ולמדנו מה זה שפל רוח ומה זה משכין שלום, ולמדנו מי זה שזוכה להחזיר אנשים בתשובה להשיב רבים מעוון, שתורת אמת הייתה בפיהו ובשלום מישור הלך איתי, ואז ממילא רבים ישיב מעוון. ולמדנו שאין לך שפר רוח יותר מרודף שלום, ואמרנו בחשוב דעתך איך הוא רודף שלום מנו שפר רוח. והבאנו דוגמאות שבן אדם לא יכול להוכיח את השני אם הוא בעצמו לא מקושט כמו שצריך, כי אנשים לא אוהבים לקבל תוכחת ממישהו בעצמו נגוע במה שהוא מוכיח. אז צריך להסיר את כל המידות הפחותות לפני שאתה מוכיח. אמנם מי ששומע את התוכחה לא צריך להתחשב בזה של השני יש קורה בעיניים, כי מה אכפת לך אם אומרים לך שיש קטם אלא הוא יש גריז. בכל מקום יש פה הרבה מה ללמוד ויש פה הרבה מה לתקן ויש פה הרבה מה לשים לב, ובזה גם בוחנים כל אחד ואחד לפי הדרגה שלו על פי מה שכתוב כאן. רבי חנניה בר קשיא אומר עושה הקדוש ברוך הוא לזכור ישראל לפי כל התורה, לצפות שנאמור עליו.